תדלגו, מי רוצה לראות סרט על החיים שלי? באמת מי רוצה? דלג. לא, בבקשה אל תעביר, אני עושה מינימום בחודש. יש לי 4 ילדים ומחסן לא חוקי. בבקשה תראי את הסרט על החיים שלי. מה קורה שרולות? מה קורה שרולות? מגיע לנו, שרדנו את פרעה. איזה אפס. שמע, אני חייב לעשות עליו סרטון. נראה לי טוב. שומע, אני שולח איזה תסריט, תגיד לי מה אתה חושב. ממש אהבתי. רק שלח את הצדיק בסוף. צודק! תגידי, את יכולה להשיג לי את המצלמה החדשה של קנון לצילום היום? לא נראה לי. אוקיי. ואני מוכן. 3, 2, 1. הלו? מה אתה רוצה? אוקיי, 3, 2, 1. מה קורה שרולות? אני גיא פודוליץ' ולא משנה איפה אני נמצא, אני תמיד מחובר. לכן אני חייב לצידי פרטנר שאוכל לסמוך עליו. יש לי פרטנר לחיים מחוברים.